מיקי מנש, את רוצה להיות כוכבית ילדים? כן! יפה. תביני להיות כוכבית ילדים, זה לא משחק ילדים. זה סיפור של דם, יזע וכל מעצבן. אין דעיה! אוקיי. כוכב ילדים צריך לדעת לאכול. אני אלמד את החורמוגרפיה. וגאלים, וגאלים, וסיבוב עם הטוסק. ילד מרביץ אותה. אה! סיבוב רגע, סיבוב רגע. ילד מדגדג אותה. ילד מדגדג אותה. ילד מרביץ ומדגדג אותה. אה! ילד, אה! זה כואב! די! ילד, לך לאמא! ילד תוקף אותך עם חרב אור. חריזה בשטח אש. מי חרוז למיקי? מיקי ציזיקי. עוד. מיקי דלת שומניקי. מיקי אל תציקי. ילדים זורקים עלייך מסטיקים. אוו! איו! תתמודדי. עכשיו תמצאי כל חמוד. אני מיקי! אני מיקי! אני מיקי! אני מיקי! אני מיקי! עכשיו תוסיפי צחוק מגלגל. עכשיו את חשש שאת מוכנה להופעה? כן, האופר! מיקי, אל תציקי, מוכנה להופעה! 1, 2, 3, let's go! פרילי סיירס הפקות בשיתוף... תעשו את התשובות! ייצוג אמנים מציגים את כוכבת הילדים מספר אחת בארץ! מיקי, אל תציקי! קוראים לי מיקי, אל תציקי, חטובה מאוד ודלת שומניקי, יותר טובה מריקי, קיקי או פיקי, קיקי איתי כל ילד נהניקי. אז תרימו את הידיים, תרימו את הידיים. הלו מי שלא, אין מתוקים לשבועיים. בן פה רד ג'וזף, למה הם לא מרימים את הידיים? לך ילדה, את עצובה! את רוצה שמיקי תיקח לך את הדביקי? בן פורת ג'וזף, מה זה? למה הם לא צוחקים? לא, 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 הם לא הבינו אותך, מקוש. היא התכוונה שכל בן ובת מקבלים בראש מחוון. איזה עובד, הם צוחקים! אז... שין, מה יצא? רגע, מה יצא? מישהו זוכר מה יצא? על הבגדוש? אני אקח את זה מפה. על הבגדוש, דוש, דוש, כמה, כמה זה יפה. על הבגדוש, דוש, דוש, בוא תשתה קפה ומאפה. תקחי את זה מפה. הבגדוש, דוש, דוש, כמה, כמה זה יפה. על הבגדוש, דוש, דוש, תעשי איפה, נהיה לך יפה. יש, זה עובד! וואו!